שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה ללא גלוטן. המצרכים הם 750 גרם גבינה לבנה, 250 גרם גבינת שמנת, 200 גרם שמנת חמוצה, 1.25 כוסות סוכר, חצי כוס קמח מנופה ללא גלוטן, ובפסח חצי כוס קמח כשר לפסח ללא גלוטן. שלוש כפות קורנפלור, 3 כפות אינסטנט וניל, כפית תמצית וניל, 7 ביצים גדולות מופרדות חלבון וחלמון, כ-20 גרם מרגרינה או חמאה לשימון התבנית, מים כ3/4 מגובה הקערה, וגרידה מלימון אחד. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הגבינות והשמנת ומחצית מהסוכר ומערבבת היטב, אפשר במיקסר. אני מוסיפה את החלמונים ומערבלת. אני מוסיפה תמצית וניל ואת הקמח ומערבבת היטב. אני מוסיפה אינסטנט וניל ואת הקורנפלור ומערבבת היטב. אני מוסיפה גרידת לימון ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. מוסיפה את הסוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצף יציב.
ומניחה בצד. אני שמה מעט מקצף החלבונים לתערובת הגבינות ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה בהדרגה מקצף החלבונים לתערובת הגבינות ומערבבת בצורת עטיפה עד שאני מסיימת את כל הקצף והתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני מורחת את התבנית עם חמאה בנדיבות. אני עוטפת את התבנית בנייר אלומיניום בגובה הדפנות. אני יוצקת את התערובת לתבנית. אם אתם רוצים את העוגה יותר גבוהה, שימו תבנית יותר קטנה עם דפנות יותר גבוהות. אני מיישרת מעל. אני שמה את הקערה עם המים בתחתית התנור. ומעל את העוגה. בתנור שחומה מראש. בישראל 210 מעלות, בארצות הברית 410 מעלות, והופע 15 דקות, עד שהעוגה משכימה מעט מלמעלה. אני פותחת את דלת התנור ומנמיכה את החום. בישראל 150 מעלות, בארצות הברית 300 מעלות, והופע עוד שעה, שעה ורבע, עד שהעוגה קפיצית למגע. מוציאה מהתנור, מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.
אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.